סדר חברתי, מהדורת האקטואליה של הטלוויזיה החברתית. בין איום להפחדה בנושא הגרעין האיראני, כמעט שלא הורגשה נוכחותה התקשורתית של היבקושה, משלחת של ניצולי פצצת האטום שהוטלה על הירושימה, המבקרת בימים אלו בישראל. על אף חשיבותו של הביקור, משלחת זו לא הוזמנה על ידי גורם ממלכתי, אלא ביוזמת התנועה על פי מקורות זרים, שמטרתה לקדם את פירוק הנשק להשמדה המונית באזור. כאן בכותל התחלנו את הרגל הראשונה במסע של ניצולי הירושימה בישראל. אפשר להגיד המסע של ניצולי הירושימה בארץ הקודש. קיבל אותם כאן רב הכותל והסביר להם על חשיבות המקום. דיבר על הפצצה האיראנית. הם דיברו על הפצצה הגרעינית באופן כללי. הפתקים שהם שמו כמובן קוראים לעולם ללא נשק גרעיני. רבי סן הכותובה נונקה די, איטיבן קוקורו נינוקות תנועה. 世界に核廃絶を強くずっと訴え続けてくださいっていう言葉が私にとってはこれからのリスポンシビリティ. המשלחת תקיים במהלך השבוע מפגשים פתוחים עם הציבור בירושלים, בתל אביב ובחיפה. בהחלט ביקור נדיר.